מה באמת עושה את ההבדל בין טוב למצוין? זו שאלה שאני חוקרת כבר שנים, גם בעבודה שלי עם ספורטאים וגם בדרך שאני עוברת בעצמי. אני ליעדי, פסיכולוגית בתחום הספורט. בפודקאסט הזה אני מזמינה אתכם לשיחות פתוחות וכנות על איך מתמודדים עם אתגרים, על צמיחה מתמדת ועל הדרך להפוך לגרסה הטובה ביותר של עצמנו בכל יום מחדש. בואו נתחיל. ברוכים הבאים, היום נמצא איתי כאן בוריס טונדה. בוריס הוא לוחם דובדבן שנפצע קשה בקרב בבית חנון. איבד את רגלו מעל הברך ועבר תהליך שיקום מטורף. ומאז הוא לא מפסיק לאתגר את עצמו. הוא הפך לאדם הראשון בעולם עם קטיעה מעל הברך שטיפס את הר הקלימנג'ארו, ולא פעם אחת אלא פעמיים. לאחרונה הוא גם סיים חצי איש ברזל, והיום הוא מכוון לאתגר הבא שלו, איש ברזל מלא באליפות העולם. נכון. איזה מטורף, ואיזה כיף שאתה כאן, בוריס. כן, תודה רבה שהזמנת, מדהים, אני שמעתי כבר כמה פעמים את הפודקאסט. איזה כיף. מדהים, כן. אני יכולה להגיד שאני נחשפתי לבוריס, אולי כמו עוד הרבה אנשים ברשתות, שקודם כל איזה כיף גם שיוצא משהו טוב מהרשתות האלה, וישר שראיתי שסיימת את החצי איש ברזל, שלחתי לך הודעה ואמרתי מי זה הבן אדם המטורף הזה, ואני חייבת להביא אותך לכאן. ואני יכולה להגיד שישר ששלחתי לך הודעה, כתבת לי ליעדי, ככה עם מלא יוד, ואמרתי, כאילו התייחסת אליי, כאילו אני כבר החברה הכי טובה שלך, וזה היה סופר כיף, ומהרגע הזה כבר חיכיתי שתבוא, אז אני ממש שמחה שאתה כאן. בגלל ששמעתי את הפודקאסט, אז אמרתי, אני כאילו כבר מכיר, אז אמרתי, הגשתי בנוח, אבל תודה רבה על הזמן. כיף, אז מה שלומך? בסדר גמור, כבר אחרי האימון, אחרי בוקר כבר רצנו, אבל כיף, כיף. האמת, אני רוצה לפתוח איתך עם איזשהו משפט שאמרת באחד מהרעיונות שלך, שתפס אותי ומאוד מתחברת אליו. אמרת, אל תמציאו לעצמכם למה לא, תמציאו לכם למה כן. כן, אז אני חושב שזה משפט מדויק, כי צריך לחפש מטרות ואתגרים, שכמובן אנחנו יכולים לעמוד בהם, וגם אם אנחנו חושבים שאנחנו לא יכולים לעמוד בהם, אז אנחנו בוודאות יכולים, אין תירוצים. זאת אומרת, אני אף פעם לא מחפש לעצמי שום תירוץ, איך אני לא אעשה את זה. אני תמיד אומר לעצמי, אני אעשה את זה, ועכשיו בואו נחפש את הפתרונות, איך עושים את זה בכלל. כן, אני גם חושבת שהמוח שלנו באופן אוטומטית, הולך תמיד לחפש למצוא סיבות למה לא לעשות דברים, וזה מתחיל מהדברים הקטנים של, לא יודעת, אפילו סתם לצאת עם חבר לקפה בערב, תמיד המוח מחפש סיבות למה לא, ועד לדברים גדולים כמו לעשות איש ברזל. זה אתגר, כאילו, אני תמיד אומר, זה אתגר קודם כל מנטלי. בסוף התחרות היא קשה, אבל מה שהכי קשה זה האימונים לקראת, כי אתה צריך לעשות את זה כל יום. ברור. ואתה צריך לעשות את זה אולי אפילו כמה פעמים ביום, וזה כל הזמן, ואתה צריך גם להיות בתוך האימון, ולתת את ה100% שלך בתוך אימון, ואיך אתה בכלל שומר על כל הדבר הזה. כן. וזה האתגר האמיתי לפי דעתי. אני חושבת שבאמת, בכל דבר שאנחנו עושים יש אתגרים, ובאמת צריך ממש לקחת את הפנס הזה, ופשוט למצוא בכל דבר סיבות למה כן לעשות את זה, וזה משנה הכל. חד משמעית, נכון. זה ממש ממש חשוב, וטוב, תחזיר אותי קצת אחורה, למי שלא מכיר, או גם אני פחות מכירה כזה יותר את הסיפור שלך, וממש מעניין אותי כזה, לרגע שהבנת שהחיים שלך משתנים. וואו, אז אני אתחיל מזה שקודם כל הייתי סטודנט, למדתי אז הנדסת מערכות מידע, הייתי בין השנה הראשונה לשנה השנייה בתואר, טיילתי ביפן עם חבר טוב, אז 7 לאוקטובר תפס אותי בהר פוג'י, מאוד נהניתי, טיילתי באיזה פחות או יותר 60-70 מדינות, אני מאוד אוהב לטייל. וואו. ואני הייתי לוחם בדובדבן בשירות סדיר, ובמילואים הייתי בחטיבה 551, בעצם זה איזושהי חטיבת קומנדו של המילואים, יש לנו אגוז, דובדבן ומגלן בתוך החטיבה, ואני כבר לא עשיתי מילואים כל כך הרבה שנים, ואני כבר אז הייתי בן 27, ולא חשבתי פעמיים, האם אני טס, חוזר לארץ, לא חוזר לארץ, אני חוזר לארץ, נהרגו לי הרבה חברים שהכרתי אותם, או נרצחו בנובה, או באותו יום של השביעי. כן, והייתי מזועזע, אחרי הקטן גם לוחם, ואני זה שהערתי את ההורים שלי, כי ביפן היה 3:30 בצהריים, ובארץ היה 6:30 בבוקר, וכאילו הייתי בהלם, אני וחבר קנינו כרטיסים, באיזה 5,500-6,500 שקל, חזרנו לישראל, דרך, איך אתה חוזר בכלל מטוקיו?
חזרנו לארץ ב-11 לאוקטובר, הלכתי, קניתי לעצמי עוד ציוד צבאי, משהו כאילו, סיפור באמת, רק מטורף, לחזור לארץ כן. היה כבר איזה מסע. התכוננו 2.5 שבועות למלחמה, ואחרי 5 ימים, אחרי שנכנסנו בעצם לרצועת עזה, לצפון רצועת עזה, נפצעתי פעם ראשונה, בעצם חטפתי רסיס מרימון שנפל על ידי רחפן של חמאס, וואו. שהפילו עלינו, חטפתי פה לתוך העורף, ופשוט הרסיס נתקע לי בשכבת עור. והיה לנו 13 פצועים מהצוות, ואני החלטתי שאני לא מתפנה. היינו 24, 13 נפצעים, שזה יותר ממחצית, המפקד שלנו נפצע ועוד 4 חופשים. עכשיו אי אפשר להמשיך להילחם ככה, אבל אני אמרתי, כל עוד אני באמת הרגשתי לעצמי טוב, נכון שקצת דיממתי, באמת אני מרגיש את ה... אתה לא חושב על עצמך ברגע הזה. לא חשבתי בכלל, טיפלתי בחברים שלי, כאילו ברמה כזאת, יש לי סרטון טוב, שאני ממש מטפל בחבר שלי, ואני אומר לו, אנחנו נפנה אותך ואתה תהיה בסדר, ואני שואל את חבר, תגיד, יש לי פה משהו? הוא אומר לי, לא, אין לך כלום, תמשיך, ונשארתי ככה עוד בעצם 1.5 שבוע עד הפציעה השנייה שלי. הפציעה השנייה כבר הייתה ממש יותר רצינית, היינו ממש בכניסה למנהרה, ניתרנו איזשהו פיר, ככה אני פשוט עושה את ה-long story short, הגענו לפיר של מנהרה, היה בעצם זירת מטענים, 13 קילו של מטען, שזה המון, ואז המחבל ישב פשוט בתוך המנהרה, ראה אותנו במצלמה, הוא הפעיל את המטען, התפוצץ, כמעט כל המבנה קרס עלינו, ו4 חברים שלי נהרגו, אני אגיד את שמם, יוסי הרשקוביץ, משה לייטר, סרגי שמרקי ומתן מיאל, זיכרונם לברכה, באמת אנשים מדהימים, זה באמת הגיבורים, זה האליטה של המדינה, כאילו, אני תמיד אומר לעצמי, הבנים הכי טובים של האומה הזאת, ואנחנו עוד 6 פצועים, 2 קל בינוני, ו4 קטועים, כולל אותי, רק שתביני, כאילו, יש לי 2 חברים ב2 רגליים, מעל הברך, עוד אחד מתחת לברך, ואני מעל הברך, כאילו, אנחנו הפיצוץ הכי גדול, שבו נעמדו אחר בכפיים במלחמה. משם מתחילה, באמת, החיים שלי השתנו לחלוטין. שם הבנת כבר שהחיים משתנים? אז מה שקרה בעצם, יש איזשהו מנגנון, בעצם אצלנו בראש, שבעצם ברגע שקורית לך איזושהי טראומה קיצונית, פשוט הזיכרון נמחק. אתה לא זוכר את הרגע? לא זוכר שום דבר, אבל הייתי בהכרה. איך אני יודע? כי יש לי סרטון שמישהו מצלם אותי בפינוי, והוא שואל אותי שאלות, ואני מדבר איתו בכלל. כן. ואני לא זוכר כלום. הכל נמחק מהראש. הכל נמחק, ותחשבי שאתה פתאום מתעורר בבית חולים, אחרי 5 ימים אחרי שהיית מורדם מונשם, ומי שבכלל מודיע לך על זה, זה ההורים שלך. וכאילו אתה אומר אצלך, רגע, אולי אני בחלום, כי אני לא הצלחתי להבין כל כך, אני גם הייתי מטושטש מאוד מכל המשככי כאבים. נכון. ואני כאילו קם למציאות, אי אפשר כאילו להסביר את זה, אתה קודם כל צריך להקל, ואתה אומר אצלך מה עושים. מה באמת עובר בראש ברגעים האלה? אז בהתחלה חשבתי שאני באיזה חלום, ושאלתי מה, כאילו פתאום אני את אמא שלי ואני בבית חולים, וכאילו אמרתי זה חלום, זה לא חלום, ואז הרגשתי כאב, תקשיבי, קרתו לי את הרגל, וגם הבטן שלי הייתה פתוחה, ואני חובר לאיזה 1000 צינורות, ואני לא יודע איך להסביר את הכאב היה עצום, לא משנה, היה לי אפידורל, כאילו, ברמה כזאת. יואו. ועדיין הרגשת. ועדיין הרגשתי, כן, וזה בעצם הכאב, הוא באמת החזיר אותי למציאות. כן. הוא אמיתי, והוא, את יודעת, זה פה עכשיו, אתה מרגיש את זה, ומשם בעצם אני מתחיל להבין בכלל מה קורה לי. אבל בהתחלה, כן, אמרו לי שקרתו לי את הרגע, וגם אני רואה את זה, זה כאילו אין פה כן. מה שנקרא, להחביא את זה או להסתיר את זה. ומה חשבת ברגע הזה? קודם כל לא הבנתי כל כך את המשמעות, אני אגיד את האמת, בכיתי, ממש בכיתי, אמרתי איך זה קרה לי, ואז אבא שלי הגיע ואמר אל תדאג, הוא כאילו כזה, זה היה מאוד אבאי כזה, הרגשתי, הוא אמר לי, אל תדאג, אנחנו נלמד ללכת מחדש, ואת יודעת, זה משהו שכאילו, והוא אומר, אני איתך, ואנחנו נלמד, וכאילו הרגיע אותי, ואני כזה כאילו, ממש התפרקתי שם, בבית חולים, ולקח לי איזה שבוע, רק להתאפס על עצמי, ואז הרדימו אותי שוב פעם, היה לי ספסיס זה זיהום במערכת הדם, זה יותר מסוכן מקטיעה, כמעט מתתי מזה אפילו, ברמה כזאת, כן, ואז אחרי שהתעוררתי, אחרי 4 ימים, שוב פעם, ניצלתי, כי החליפו לי את כל מערכת הדם איזה כמה פעמים, אני כבר חצי תימני, כן. אבל באמת, ואז כאילו אבא שלי אמר איזשהו משפט שעד היום אני כאילו אומר, אם שרדת את כל זה, כנראה שיש לך יש לך משימה בחיים האלה, עוד לא סיימת. כן. והוא ודוד שלי החליטו לקנות לי שעון גרמין, שממש אני מעונד אותו עכשיו,
והוא אמר, אתה עוד תרוץ ואתה עוד תעשה הכל, וזה כאילו, אתה מי לוחם, ואתה מאוד פעיל שאתה והכל. מרגיש הכי חזק בעולם, אתה מרגיש נכון, שכל כמו הכוח שאומרים אצלך. אלפא וכל הזה, ופתאום אתה סיעודי לגמרי. ואתה אומר אצלך, אני שונא את המצב הזה, ואני לא רוצה להיות בכלל במצב, אני שונא את הדבר הזה, אני רוצה להיות בתנועה. אתה תחשוב להיות, מה זה להיות בלי רגל? להיות בלי רגל זה לא להיות עצמאי. זה אומר שאז חשבת את זה, היום אתה מוכיח לעצמך כמה אתה יכול... וואו, אני הכי אוהב את זה. תנועה, אני חושב שתנועה, קודם כל תנועה זה חיים. אחרת, אם אין לנו תנועה, אנחנו לא בחיים. כן. ולא משנה באיזה תחום זה. אז אפילו ללכת לאנשהו, כאילו נכון. תחשבי, הפעולות הכי בסיסיות, ללכת לאכול, ללכת לדברים הכי בסיסיים, אנחנו הולכים כדי לחיות. נכון. ופתאום, וחשבת שלוקחים לך את זה. כן, לקחו לי את זה, תחשבי, אני פתאום על רגל אחת, ואני לא מצליח, מה זה, ללכת לשירותים, ללכת להביא לעצמי מים, כאילו פתאום אני נתקל איך אני חי, איך אני מסתגל לזה עכשיו. אז האדם הראשון שהאמין בך זה אבא שלך? זה ההורים שלי, כן. זה ההורים שלך, ומתי אתה התחלת ככה להאמין בעצמך ולהבין שוואלה, אתה יכול לקחת את זה ולחזור? אז קודם כל, יש כמה קטועים שבאמת צפיתי בהם דווקא באינסטגרם, צפיתי קצת ברשתות, ראיתי בהם בהתחלה מוטיבציה, והיום אני אומר לעצמי, כבר עקפתי אותם, כאילו אני לא מנסה זה, אבל כאילו ראיתי כמה ספרים, זה נתן של לך אנשים שממש, דרייב. כן, שחזו להיות לוחמים אחרי קטיעה, כאילו כמוני. אז אמרתי לעצמי, מה זה, הוא חזר להיות לוחם? בוא, אני יכול לעשות הכל, כאילו. התחלתי לקרוא ספרים, ראיתי כמה סרטונים שלהם, הכל מהרשתות, אז כמו שאמרנו, באמת יש דברים טובים ברשתות. כן. ומשם הכל התחיל, ואז אמרתי, אני הרבה יותר חזק מזה, ואמרתי, המנטליות שלי, אני מאוד כאילו טוטליטרי, זאת אומרת, אם אני רוצה משהו, אני אמצא לזה פתרון, אני תמיד אומר את זה גם, ברגע שאתה מדמיין את זה, ואתה באמת מאבד את זה, ואתה עושה לעצמך הדרכה, כאילו הדרכה נפשית כזאתי, של מה הולך לקרות. כן, הדרכה מנטלית. הדרכה מנטלית, ואני ממש, אני תמיד עושה את זה, לא משנה באיזה תחום זה, בכלל לא קשור לספורט. נכון. אני מסיים, לא משנה, מסיים את התואר, אני מציב לעצמי יעדים, ואני רואה איך אני מסיים אותם. לא משנה איך, אני מסיים את זה, אני אמצא לזה פתרון. אבל אני אסיים את זה, וזה האתגר, וככה אמרתי, אני מסיים את הבית חולים, עברתי 19 ניתוחים. עכשיו, אני לא יודע איך להסביר לבן אדם שלא עבר ניתוח, אז ירדתי 30 קילו, בתקופה כל כך קצרה, של חודשיים. לא זזתי, לא הלכתי ולא כלום, והפרוטזה הגיעה לי רק אחרי חצי שנה. רק שתבין, לא הלכתי חצי שנה, הייתי על כיסא רגלים, עכשיו זה, מי שעל כיסא רגלים, אתה תמיד מרגיש כאילו קודם כל, אתה מוגבל בתנועה. כן. או שאתה תלוי במישהו, או שאתה תלוי בדבר הזה. כן. באמצעי הזה, ואני שנאתי להיות במצב הזה, כי אתה תמיד מסתכל מלמטה, למעלה לאנשים, ואתה מוגבל בתנועה. המדינה שלנו לא נגישה, מישהו אומר, היא לא נגישה, קשה מאוד לנוע עם כיסא רגלים בישראל, ואני שנאתי אותו. ואמרתי, ברגע שאני יוצא מהבית חולים, אני לוקח אותו ותורם אותו, וככה גם קרה, אין לי כיסא רגלים, תרמתי אותו לבית חולים, והיום אני מתנהל או עם קביים או עם הפרוטזה. רוב היום אני באמת עם הפרוטזה או עם הקביים באמת, אני אוהב להסתכל לאנשים בעיניים, וגם אני אוהב להזין דם, באמת לחיות, תנועה כל הזמן, להיות איפשהו, לנוע. אז התחלתי באמת תהליך השיקום, אחרי 68 ימים הגעתי לתל השומר, שם יש את השיקום האורתופדי, והשיקום מתחיל מכלום. כי אתה מתחיל את השיקום שלך מפשוט לעמוד על רגל אחת, לעשות בלנס. ממש לחזור רגע לדברים הכי בסיסיים שיש. ממש, כמו שאת אומרת, ממש בסיס, תראה, תעמוד רגע, ואל תיפול, לא שמאלה, לא ימינה, וזה היה קשה, אמרתי איך עומדים, איך אפשר לחיות ככה, כאילו. בטח לשים פרוטזה, אחרי חצי שנה קיבלתי את הפרוטזה הזאת, אמרתי לעצמי, איזה כאבים, מה זה, אנשים חיים ככה? עכשיו זה קרבון, תקשיבי, זה חתיכת, זה חומר קשיח, לא נעים, אמרתי מה זה, ועד היום כואב לי, כאילו גם עכשיו שאני יושב, יש תמיד, אתה תמיד באי נוחות. וואלה. תמיד, לא משנה מה, אי נוחות, זה עושה לך שפשופים, זה כמו נעל שלא מתאימה לך, תחשבי, אתה הולכת כל היום עם עקבים, לא נוח, כאילו. אתה אומר את זה, ואני רק אומרת, איך הוא עשה חצי איש ברזל עם הדבר הזה. אתה אומר, לשבת אתה באי נוחות, אז... כן, אז תמיד יש, גם עשיתי, כשעשיתי, ריצה, אנחנו תכף נדבר, זה בכלל סיפור אחר לגמרי. זה גם מאוד מנטלי, זה כבר, אתה פשוט, יש לך כאב, ואתה מדמם, אתה ממש יודע שאתה מדמם, אתה כבר גם תת מודע ואתה מרגיש את זה,
אתה ממשיך לרוץ, ויש לך שפשוף, ויש לך שלפוחית כבר, וכן, אתה... מטורף. האמת שמעניין אותי האם השיקום, בגלל שהוא מאוד גם קשה פיזי, אתה מרגיש שהוא יותר, הקושי הוא יותר פיזי או מנטלי בשיקום? אז יש פה גם פן מנטלי, יש לי מלא חברים שגם קטועים מהמלחמה, ופתאום אני רואה שהם מקבלים פרוטזה. מתחילים ללכת, ופתאום הם משתחררים מהבית חולים, ולי לקח הרבה זמן להשתחרר, והיה לי זיהומים וזה, ואני כאילו אומר לעצמי, חברים שלי משתחררים, ויוצאים לחיים, ואני עדיין תקוע פה. אמרתי, מה, אני אשאר ככה, כאילו, אני אהיה פה בבית חולים, ואני לא אצליח לזוז, ולא יהיה לי פרוטזה, אתה אומר לעצמך, מה, אני אחיה ככה על קביים עכשיו כל החיים? ואמרתי, לא משנה מה, אנחנו נעבור שלב שלב, תמיד בעצם את האתגרים אני מחלק לעצמי לשלבים. תמיד אני אומר לעצמי, אל תסתכל על הפסגה, תסתכל תסתכל על... שלב בדרך. בדיוק, וכל שלב הוא האתגר, כן. בדרך לפסגה. אבל שמפרקים את זה לחלקים קטנים הרבה יותר, יותר אתה קל. מרגיש שאתה יותר יכול להתמודד עם זה. נכון? זה הרבה יותר קל, כאילו כן. הגיוני, אם אני נגיד, את יודעת, אם היום האתגר שלי זה לצאת לריצה, ולסיים את זה, אז אני לא מסתכל על האיש ברזל, כן. זה אתה רחוק. מסתכל על כל יום על ה... זה הניצחון שלי, כל יום הוא הניצחון, וככה היה לי גם בבית חולים, כל יום הוא הניצחון, לעבור כל יום ניתוח, כל יום לעבור איזשהו, להתקדם אפילו בפיזיותרפיה, היום אני הולך 2 צעדים, היום 3 צעדים, וככה כאילו אני אומר, בוא'נה כבר, אני באמת טוב, ויום יום ככה בעצם אני מסיים. אז ברגע, בעצם אחרי שהשתחררתי מהבית חולים, תחשבי פתאום אתה 8 חודשים, אתה ממותק, כאילו, כן. אתה נמצא... רק בבועה שלך, בועה, של... בית חולים, אתה בבית חולים. השתחררתי אחרי 8 חודשים, ואז הייתה לי גם בת זוג כבר, ואז החלטנו לטוס לאיסלנד. אשתך הכרתם אחרי הפציעה? כן, אחרי הפציעה הכרתי אותה, כאילו אני מכיר אותה כבר שנים, הכרנו, אני עליתי לארץ בשנת 2009, עליתי מאוקראינה, והיא גדלה שם, היא גם כן עלתה מאוקראינה, אבל בגיל יותר צעיר ממני, והכרנו, תראה, אנחנו בסוף חברים כזה מהעיר, וברגע שנפצעתי היא באה לבקר אותי. וואו. היא באה לבקר אותי והיא באמת מושלמת. יואו, איזה כיף. משם הכל התחיל, כן, באמת מהממת, ואנחנו כבר כמעט שנה נשואים, אבל באמת אחד האתגרים היה לטוס לאיסלנד. עכשיו זה לא איזה יד בטן גב, ההפך זה איזשהו יד, טיפה ללכת, טיפה לנוע, גם ברכב, גם לעשות קצת טרקים כאלה קטנים, טיפה לטפס פה איזה גבעה. גם שם חשבת כבר לעשות טרקים? כן, קטנים, כן. ממש מסלולים של 5-7 קילומטר, ואני תמיד עושה הרצאות, ובאחד ההרצאות אני מראה להם שהאתגר הראשון היה להגיע לאיזשהו מטוס שהתעסק, הוא נמצא על שפת הים, והיה שם בעצם, יש גם אוטובוס שלוקח אותך לאתר ההתעסקות הזה. ואמרתי, לא מעניין אותי בכלל המטוס, מעניין אותי האתגר. כן, עצם זה שאני יכול להגיע לשם. נכון, והנהג הציע לי, הוא אמר, בוא אני אקח אותך בחינם, הוא אמר שאין לי רגל, הוא אמר, בוא אני אקח אותך ואני אחזיר אותך. אמרתי, אני לא רוצה, אני רוצה ללכת ולעשות את זה לבד, ומשם הכל התחיל. כן. בעצם, תמיד היה לי אתגרים בראש, אני מאוד הישגי. זאת אומרת, שם הבנת שהחזרה שלך זה לא רק לחזור למה שהייתי לפני, אני הולך לעשות דברים... לחקור את עצמי הרבה יותר. וואו. באמת לחשוף את עצמי ולאתגר את עצמי הרבה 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 יותר. כאילו זה רק ההתחלה. וברגע שסיימתי את זה, סיימנו את 7 קילומטר, זה כלום כאילו. אבל בשבילי זה היה המון. אמרתי, יואו, איזה טירוף. הצלחתי לעשות את זה כאילו. ואז אמרתי, מה הלאה? מה נעשה עכשיו כאילו? ואחד האתגרים, עוד לפני שבעצם בכלל נפצעתי, אני וחברים שלי לצוות מהצבא, אמרנו בואו נטפס את הקילימנג'ארו. הייתי בנפאל לפני הצבא, ואז אמרתי אולי נטפס עוד איזשהו הר, ואז דיברתי על זה עם חבר, קוראים לו שחר קלמר, ואמרתי לו שחר תקשיב בואו נטפס, והיינו במילואים, אמרתי בואו נטפס את הקילימנג'ארו אחרי שנסיים את המלחמה. עכשיו, נתתי לו הבטחה, אני לא יכול לא לעמוד בהבטחה, ואז אמרתי לו תקשיב הנה זהו אני מוכן, בואו אני אלך לטפס את ההר. ואז התחלנו לחשוב על זה, התחלתי להתאמן, כאילו אותי הרבה יותר כזה, אבל גם לא ידעתי איך להתאמן, ולא היה לי את ההכנה הנכונה, היום אני מבין שבכלל לא התאמנתי נכון. התאמנת לבד? התאמנתי לבד, בלי, כאילו, לא ידעתי שצריך מאמן, לא כלום, לטפס הר, עכשיו אני יודע מה זה לטפס הר, לטפס הר, מי שלא יודע, זה 70% מנטלי, ו30% פיזי. מה האתגר המנטלי הכי גדול ב... וואו, אז אני זוכר את היום הראשון, בקילימנג'ארו. איך היום הראשון מתחיל? קוראים לו ריין פורסט, בעצם באיזשהו יער. יער הגשם קוראים לו, ואתה הולך בתוך יער.
ועכשיו הייתי הולך ממש לאט, אם בן אדם ממוצע היה מסיים את זה ב7 שעות, אני הייתי מסיים את זה ב14. ואנחנו גם התחלנו מאוחר, ואני פשוט הולך, ועכשיו תקשיבי, יש מלא פיתולים, ואני אומר לעצמי, איפה הקמפ? לאן אנחנו הולכים? ועכשיו אני גם לא רואה את היד, אני לא רואה לאן אנחנו מגיעים, זה מנטלי, וזה שבר אותי מנטלית, ואז כאילו, ברגע שסיימנו את זה, אחרי 14 שעות, אמרתי איך אני הולך לטפס את זה, יש לי עוד 6 ימים לטפס ככה. כן, זה לא רק לסיים את זה יום אחד וזהו. ואז הבנתי שיעור ממש גדול, דווקא שם, ולדעת לקבל את ההר, ולדעת לקבל את הקושי הזה, וזה קושי מיוחד. זה שאתה מדבר עם עצמך, ומנהל את המלחמות האלה עם עצמך כל הזמן. לדעת לשלוט בשיח הפנימי שלך עם עצמך. לדעת לשלוט, והאויב הכי גדול, אני חושב שהוא פה. אין הייטר יותר גדול מעצמנו. אין דבר כזה, אין מישהו ששונא אותנו יותר מעצמנו. אנחנו פשוט הרבה יותר ביקורתיים, מחמירים, שיפוטיים כלפי עצמנו, כאילו אם חבר טוב לא היה מצליח לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות, לא היינו כועסים עליו, או היינו עם הרבה יותר חמלה. וכלפי עצמנו, אנחנו כל הזמן ביקורתיים. רק בשיח פנימי, ואתה יודע, הרבה אנשים באמת אומרים לי, כאילו, המחשבות משתלטות עליי, אבל אני באמת מאמינה שהמוח שלנו זה כמו שריר ואפשר לאמן את זה, ובסוף אנחנו יכולים עם עבודה נכונה לשלוט במחשבות שלנו ברגע האמת, מתי שאנחנו באמת צריכים להיות במיטבנו. נכון, אני ממש מסכים עם האמירה הזאת, זה ממש ככה. כאילו אני מרגיש אישית, כאילו, כשטיפסתי פעם ראשונה, אמרתי לעצמי, וואי, איזה קושי, איזה מטורף זה, כאילו, איך אתה בכלל מצליח, כאילו, איך הייתי מצליח לעשות את זה, והייתי סובל. ובאמת כאב לי, אני לא יודע בכלל מי שהייתי שם, עשינו ממש כתבה בערוץ 12, עם גלעד שלמור, וממש עשו על זה, כן, זה היה כזה תיעודי, וזה היה מטורף, לא יודע איך לתאר, ובפעם השנייה, כשבאתי הייתי כבר הרבה יותר מוכן, כאילו טיפסתי את זה עם אשתי. כן, מי ששכח הוא עשה את זה פעמיים. טיפסתי וזה פשוט במסלול אחר, והיה לי הרבה יותר, הייתי, סתם, בשביל לסבר לך את האוזן, היינו 48, משלחת, אני הייתי קטוע היחיד. במשלחת. לפסגה לא רק 13. מתוך 48 והייתי מתוכם. עכשיו, האם זה עניין פיזי? כנראה שלא. אין פה עניין פיזי. כן. זה עניין מנטלי, שאנשים נשברו, כן. שאנשים נשברו, ואני לא נתתי לעצמי להישבר, וגם עם אשתי הייתה, וטיפסתי איתה, והיה איזשהו שלב שהיא אמרה, זהו, היא התיישבה, ממש כאילו איזה 2 קילומטר, אמרתי, קומי, אמרתי לה ככה, קומי עכשיו, אמרתי, אנחנו מסיימים. לא משנה מה יקרה, כן, לא, אנחנו מסיימים, והיא קמה, וסיימנו ביחד, ובאמת זה היה מרגש, היה סופר מרגש, ואתה מצליח להבין שכאילו האתגרים האלה, זה נטו מנטלי. כן. נטו מנטלי, אין שום עניין פיזי, זה שכואב לך זה גם עניין מנטלי. נכון. זה כאילו, אתה מרגיש את זה אמנם, אבל בסדר. אבל זה הכאב. כאילו נכון, אתה צולח את כל האתגרים האלה שלך, אבל בסוף אני מניחה שגם לך יש ימים שהם יותר קשים ופחות טובים. מעניין אותי איך אתה מתמודד איתם. יש לי תמיד ימים יותר גרועים. אני תמיד אומר לעצמי, תהיה הכי טוב בימים הגרועים האלה. אתה תהיה הגרסה הכי טובה בימים הגרועים. ויש ימים גרועים, זה החיים, כאילו, החיים זה עליות, ירידות. אני יודע שאם יש לי יום לא טוב, לפני כמה ימים, השחייה שלי לא הייתה ברמה כמו פעם, כי אני כבר בעומס סימנים ממש קיצוני, ואני מרגיש את זה על עצמי. ואמרתי לעצמי, איזה באסה, בסדר, אבל אני ידעתי שאני נתתי את המקסימום שיכולתי לתת. כן. גם בימים הכי גרועים, אני נותן לעצמי הכל. וככה אני יודע שבאמת אני ממצא את עצמי. כן. וגם חשוב להגיד, ואני מאוד, כאילו, איך אני אומר לעצמי, אני תמיד בגלל ההישגיות, אני מאוד ביקורתי כלפי עצמי. ומה אני אומר לעצמי? שאף פעם זה לא טוב. ואני יודע על עצמי מה לא טוב בי. אני יודע, אני מכיר את עצמי. אין מישהו שמכיר את עצמנו יותר טוב מאיתנו. אין באדם כזה בעולם. הרבה פעמים אנחנו חושבים שהביקורת העצמית הזאת היא תקדם אותנו. אם אני אגיד לעצמי את לא טובה, את גרועה, אבל בסוף יש כמו משולש כזה של מחשבה, רגש והתנהגות. כן. אם אני אגיד לעצמי אני לא טובה ואני אהיה באיזושהי תחושה יותר שלילית, זה גם אוטומטית ישפיע על ההתנהגות שלי ועל הביצועים שלי. אז אני מאמינה שאם נלמד דווקא להגיד, אולי לא הצלחת, אבל אתה עדיין טוב, ואתה עדיין יכול להתמודד עם הדברים האלה, ולשנות את הדיבור הזה ליותר חמלה, זה גם ייצור אצלנו איזשהו רגש הרבה יותר חיובי, והביצועים שלנו אוטומטית ישתפרו.
כאילו, בגלל שאני מדבר על הפן האישית שלי, ומה שמתאים לי, אני באמת, סתם לתת לך דוגמה. אני חשבתי להגיע לפראולימפיאדה, ולהגיע דווקא לתחום התיאטלון. אוקיי? סתם אני אומר, עכשיו, תחום התיאטלון, המרחק כן. הוא לא איש ברזל. זה לעשות מרחק ספרינט קוראים לו. זה 750 מטר שחייה, 20 קילומטר רכיבה, ועוד 5 קילומטר יצא. עכשיו, יש שם אנשים שנולדו עם איזשהו מום נגיד, ואין לו רגל. עכשיו, בקטגוריה בדיוק כמו שלי. כן. נגיד מישהו שנולד עם, ויש לו סרטן, וחתכו לו את הרגל, קרטו לו את הרגל בגיל 6. יש לו יתרון עליי של 20 שנה, כאילו, שהוא מכיר כבר את הגוף שלו. הוא נולד, מבחינתו הוא ככה הוא חי, הוא לא מכיר משהו אחר. אבל אני מבטיח לך, ועכשיו כשאני מסתכל, אני אומר לעצמי, אני לא כמוהם. אני לא נולדתי לתוך זה, למציאות הזאת, אבל אני יכול לנצח אותם. אני יודע בתוך עצמי שזה ספורטאים מטורפים, והם עוקפים אנשים רגילים. כן. אני יודע על עצמי, ואם עכשיו אני באמת עושה את ה-visualize, וחושב את זה ומדמיין את זה, ואני יכול לקחת זהב, ואני אעשה את זה, ואני אגיע, ומפה, אוקיי, אמרתי, עכשיו הצבתי לעצמי זהב, ולא משנה מה יקרה, אני אעשה הכל, אני אקריב את עצמי למען הכל, אני אעזוב, אני אשקיע רק את עצמי בכל הדבר הזה, ואני אחיה את זה. אני באמת מאמינה שבן אדם מאמין שהוא יכול לעשות משהו, ושבן אדם לא מאמין שהוא יכול לעשות את זה, בשני המקרים הוא צודק. כי אם אני מאמינה, כמו שאתה אומר שאני יכולה לעשות את זה, אני אצלח כל אתגר, כל מכשול, כל תירוץ שהמוח יביא לי. אבל במידה ואני מראש, בתת מודע שלי לא כל כך מאמינה בזה, אז באמת המוח שלי תמיד ימצא תירוצים וסיבות למה לא, ובאמת איך שהתחלנו את ה... אני חושבת גם שהכל זה בסוף הסיפור שאנחנו בוחרים לספר לעצמנו, כאילו בסוף כולנו חווים אתגרים, בין אם הם גדולים יותר או קטנים יותר, אבל כולנו חווים איזשהו מצב שאולי החיים לא נראו כמו באמת כמו שדמיינו. אבל השאלה היא באמת איזה סיפור אנחנו בוחרים לספר לעצמנו, ואני חושבת שמה שאתה עשית, פשוט בחרת לספר לעצמך ברגע אולי הכי קשה של החיים שלך, סיפור קצת אחרת על איך אתה הולך לראות את החיים האלה. את יודעת, בכללי, אנשים גם בישראל וגם בעולם אומרים, וואי, איזה מסכן, אין לו רגל, ואת יודעת, וכאילו החמלה, ועכשיו אין לי שום בעיה עם זה, כאילו, זה מראה משהו על העם שלנו, שיש לנו, את יודעת, אנשים רוצים לבוא ולעזור ולתמוך. מצד שני, אני אומר את זה, רגע, בואו ניקח את זה שנייה אחורה. למה צריך לעשות את זה? בואו, אני אגיש לכם את זה בצורה אחרת, בואו, אני אראה לכם, ואני אראה לעצמי, שאני יכול לעשות הכל, ואפילו הרבה מעבר לזה. כן. ואז אתה כאילו אומר לעצמך, היום כאילו כשאנשים באים, והם כבר לא נותנים את החמלה וזה. זאת אומרת, עכשיו היום רצתי עם אנשים, לא מסתכלים עליי כבר. אני חושבת שהכל בסוף זה מה שאנחנו משדרים כאילו החוצה. אם אתה תשדר ביטחון, ותשדר באמת את החוזק הזה, אנשים לא יסתכלו עליך, בוא נגיד כמסכן, הם יראו בך מה שאתה משדר החוצה. נכון. אם אתה תגיע ויהיה לך, האנרגיה שאתה משדר, לא משנה, גם זה גם, דרך אגב, זה בזוגיות. גם אם אתה עכשיו מכיר מישהו, או מישהי מכירה מישהו, ובספורט, והכל, זה הכל אנרגיה, מה אתה משדר? כן. אם הייתי בא אליך פה עם כיסא רגלים, כנראה שהיית כאילו מסתכלת על זה קצת, אין מה לעשות. אנשים חיים על... אני חושבת שגם בכיסא גלגלים, אתה עדיין יכול לשדר, זה, כמו שאמרת, זה באנרגיה. זה, אתה אולי תופס את זה, כי אתה לא רצית להיות על הכיסא גלגלים, אבל אני יכולה להגיד לך שהיו לי פה שני ספורטאים על כיסא גלגלים שהתארחו כאן, כן. ואפילו לא הסתכלתי עליהם ככה, כי הם פשוט שידרו כל כך הרבה ביטחון, כל כך הרבה חוזק, שאתה לא מסתכל על זה, ושוב, אני באמת חושבת שבסוף, כל אחד מאיתנו מתמודד עם איזושהי מגבלה. השאלה היא, כמה באמת אנחנו בסוף בוחרים להשלים איתה ולקבל אותה, ואם אנחנו נקבל אותה, אז אני חושבת שאחרים לא יראו את זה אפילו אצלנו, אנחנו... מסכים איתך, בדיוק דיברת, אני עכשיו נזכרתי במישהו, אני לא נגיד את שמו, אבל כאילו הוא היה מתחיל עם בחורות על כיסא גלגלים. הוא היה מתחיל וכאילו, אתה יודע, צריך ביטחון עצמי, כאילו, גם בכללי לגשת למישהי, ועכשיו הוא עושה את זה כאילו על כיסא, הוא מגיע, לא מעניין אותו עכשיו, אתה יודע, הוא היה ממש עושה לה ככה בכתף, והוא מתחיל לדבר איתה, וכאילו הוא היה מצליח גם. ברור, כי זה באמת בסוף, אם אנחנו לא רואים את הדבר הזה כמגבלה, זה איך שאנחנו נתייחס לדברים, נכון. זה מה שנשדר החוצה, וזה מה שיראו עלינו, ואני גם חושבת שרגעים, אני אקח את זה לעולם שלי באמת, וגם לעולם שלך, על כל הספורט וזה, בסוף שחקן או ספורטאי, ברגע האמת בתחרות, מה שהוא ישדר
לעצמו ולעולם, זה בסוף מה שהוא יקרה, אם הוא יבוא לפני תחרות או לפני משחק, ויגיד לעצמו, וואי, אני לא טוב, איך אני הולך להצליח את זה? כן, זה מה שיקרה, אבל אם הוא יבוא בביטחון ויגיד, אתה יודע, פעם עשו מחקר שבדקו אחוז קליעות לסל בכדורסל, אוקיי. ועשו כזה, כאילו בהתחלה בדקו שחקנים שהם הולכים כזה יותר כפופים וכזה, המבטים, אני לא, מי שצופה בנו אז יראה, אבל כאילו, אתה יודע, ראו כזה את החוסר ביטחון שלהם, ובדקו שחקנים אחרים שהולכים עם הכתפיים כזה מורמות ופתוחות, עם הרבה יותר ביטחון, וממש ראו את האחוז קליעות שלהם, שאלו שהלכו בביטחון ושידרו את התחושה הזאת החוצה, האחוז קליעות שלהם היה הרבה יותר גדול בממוצע. כן, מהחבר'ה שבעצם עם ביטחון עצמי יותר נמוך. כן, כן, וזה הכל, אני אומרת, גם אם אין לך ביטחון, תשדר למוח, תגיד כל הזמן, אני עובד על זה, תגיד למוח שלך דברים, ובסוף המוח שלנו לא מבדיל בין דמיון לבין מציאות, כן. ומה שנגיד לו, הוא... יותר מזה, גם אני מאמין, זה בדיוק מתחבר לי, גם אנחנו צריכים לפתח כל הזמן ולעבוד על הפן המנטלי. נכון. עכשיו, איך עובדים על הפן המנטלי? זה לעשות דברים שאנחנו לא רוצים לעשות אותם, שאנחנו מתעצלים לעשות אפילו, את יודעת, לפעמים נכון. לא בא לנו ללכת לעשות, אז אני ההפך, אני אקום, ואני אמצא בעצמי את הכוחות הקטנים האלה, ואני הולך לעשות את זה בכוונה. ועכשיו, את יודעת, אני במהלך היום, זה כאילו נשמע פריקי אולי, כן? נשמע קצת באמת, אבל באמת אני לפעמים מחפש דברים שלא בא לי לעשות אותם, לא בא לי ללכת ללמוד. אתה מאמן את המוח שלך. אני מאמן את עצמי לעשות דברים שאני לא רוצה לעשות אותם, לא בא לי. לא בא אני לי. חושבת שזה מה שמבדיל בסוף בין מי שמצליח להגיע להישגים מטורפים למי שלא, זה אלה שעושים, לכולם לא בא לעשות את הדבר הזה, וזה אלה שעושים את זה למרות זה. כן, בסוף, באמת, בסוף אני תמיד אומר לעצמי, מי שרוצה להיות הישגי ולנצח בתחרויות ולהגיע ליעדים הכי גבוהים שהוא צריך לישון עם המחשבה הזאת, הוא צריך כאילו הוא צריך לחיות את זה. לחיות את זה, תקשיבי, הוא צריך לאכול את זה, הוא צריך, זה מאוד סובייטי להגיד את זה, אבל זה המנצחים. כן. כי הוא חי את זה, הוא חושב את זה, ואם אתה חושב שאתה מתאמן מספיק, אז הבחור הזה שרוצה לנצח, הוא גם כנראה מתאמן בלילה, והוא ישן עם זה, והוא אוכל עם זה, וכאילו, זה החיים שלו. כן. אני חושבת שמה שבטח אולי אנשים כאילו עכשיו ששומעים אותנו באמת חושבים, אבל איך עושים את הדבר הזה? אז אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים זה שיהיה לך תחושה של משמעות. למה אני עושה את מה שאני עושה? כן. אני חושבת שזה בסוף מחזיק אותנו, זה נותן לנו איזושהי סיבה לקום בבוקר. למה אתה קם ומתאמן? כאילו יש לך איזושהי... למה? תתקן אותי. אז הלמה הזה דרך אגב, זה, וואי, אמרת נקודה פה מדהימה, תמיד יש את ב-Iron Man, אומרים, everyone have his why, כאילו, ובסוף אתה מגיע לאיזושהי נקודה, ואתה באמת, אתה אומר, וואי, זה כל כך קשה. למה אני עושה את זה? כאילו, למה אני עושה את זה לעצמי? למה אני גורם לי כל כך הרבה סבל, כאב? ולכל אחד יש את הלמה שלו. הלמה שלי, כי אני עושה את זה בשביל אותם אנשים שכבר לא יכולים לעשות את זה, שנהרגו, ואני עושה את זה גם להנצחה. ואני עושה את זה כדי באמת להוכיח לעולם, שבאדם עם מוגבלות פיזית, שככה קוראים לזה, שאין דבר כזה. אין דבר כזה. שיש מגבלה מנטלית. נכון, המגבלה היחידה שאנחנו שמים לעצמנו זה רק המגבלה שנמצאת בראש שלנו, כי באמת בסוף הכל אפשרי, ונכון, אני לא אומרת, זה יכול לדרוש מאיתנו הרבה עבודה והרבה הקרבה והרבה ויתורים, אבל בסוף הכל אפשרי ואני באמת מאמינה בזה. כן. ואם קצת נצלול אולי יותר לאיש ברזל, מעניין אותי, מה יותר קשה, האימונים או התחרות עצמה? אני חושב שהתחרות זה המתנה, ככה אני קורא לזה, התחרות זה המתנה שלך עבור האימונים שעבדת, כי האימונים זה מפרך, וזה קשה, זה קשה בטירוף, כי אתה קם כל יום לאימון, אתה יודע שיש לך היום אימון, ואתה צריך לסדר אותו בלוז, אני גם עובד, אני גם לומד, אני נשוי, ויש לי כלב, וכאילו, יש לי כל כך הרבה מחויבות, חוץ מהאימונים האלה בכלל. כן. עכשיו אתה צריך לדחוף את זה איפשהו, ולעשות את זה כל יום. אין יומי מנוחה אצלי, אין דבר כזה בכלל. אין. כאילו, היום מנוחה שלי זה ללכת ביום ראשון, ללכת לשחות בבריכה 3 קילומטר. אז כאילו, אתה אומר, אני צריך להכין את עצמי, וכל יום אני צריך לנצח את עצמי. אני יודע שכל יום זה ניצחון. עברתי את היום הזה, ניצחתי את עצמי, ואני ממשיך הלאה. וכמובן שיש לי מלא כאבים, בסוף יש לי גם מלא לוגיסטיקה, אני פתאום אומר לעצמי, איך אני רץ? הכי קשה לי זה לרוץ, כאילו לשחות לא ידעתי בכלל,
בכלל, תחשבי שהתחלתי מ-0, הגעתי לתחום הזה עם 0 ידע. אני לא ידעתי מה זה אוכל טכני, אני לא ידעתי מה זה לשחות, אני לא ידעתי מה זה לרכב על אופניים. מי בכלל רוכב על אופניים? כן. עם רגל אחת. ובטח לרוץ, אני רץ בשיטה קצת אחרת, הכל מ-0. אבל שוב פעם, הנה אנחנו בדיוק חוזרים לנקודה. אני חשבתי, אני הולך לעשות את זה, ועכשיו בואו נמצא את הפתרונות, ובאמת זה מה שקרה, מצאתי את הפתרונות להכל. אני יודע שאני הולך להשיג את זה, זה שלי. בואו עכשיו נתחיל, והתחלתי לשחות, לא ידעתי לשחות בריכה, 50 מטר. היום, ממש לפני איזה כמה חודשים, שחיתי 10 קילומטר, שזה נחשב מרתון בשחייה, ושנה הבאה אני מתכנן לעשות או את הלמאנץ', או לעשות זה 3 הכתרים יש בעולם, שזה בעצם עקיפת עם הנטל, חציית תעלת למאנץ' מבריטניה לצרפת, או קטלינה. עכשיו אני רוצה לעשות את זה אחד משלושתם, זה 40 ומשהו קילומטר שחייה, זה אולטרה אתה כל מרתון. הזמן מציב לעצמך עוד יעדים, נכון. אתה עוד לא מגיע ליעד כן. הבא שלך, אתה כבר חושב על היעדים הבאים. כי אני יודע אני יודע שאני הולך להשיג את זה. אני יודע שאני מסיים. השאלה איך אני מסיים? אם אני אסיים בשחילה, או שאני אסיים על קבע, אני אסיים. מעניין אותי מה היית אומר למי ששומע אותנו, כן. שהוא אומר, אני לא באמת מאמין שאני אסיים, כאילו מאיפה האמונה החזקה שלך שאתה יכול לעשות את הדברים האלה? וואו, זו שאלה טובה, אני מאמין יש לנו איזשהו, ככה, אני אגיד את זה ככה, יש לנו איזשהו גבול מנטלי שאנחנו מציבים לעצמנו. אני רוצה שבמוח, קודם כל לחשוב, לעשות הדרכה מנטלית ולהגיד לעצמנו, ולחשוב איפה הולך להיות לי קשה. אוקיי, נגיד אני יודע על עצמי שהולך להיות לי קשה במרתון. ואני יודע את זה בוודאות, שזה הולך להיות החלק הכי קשה, שאני כבר יודע, הולך לסבול. אתה צופה את הקשיים שלך? אני צופה את הקשיים, אני מתכונן אליהם, נפשית, ומכין את עצמי, מה הולך להיות? אני אומר לעצמי, אוקיי, יכאב לי הגדם, סגור, איך אפשר לעבור את זה? בואי נחשוב על זה, כאילו, אוקיי, אני אעבור את זה ככה, אולי אני אוריד את הפרוטזה, אולי אני אתן איזה ליטה, נשים אותה שוב פעם, נמשיך. תכאב לי הרגל, יהיה לי קשה לנשום, יהיה לי חסר אנרגיה, כאילו, אני ממש מפרט. אתה מתרכז ובודק מה כן בשליטתך בסיטואציה הזאת, כן. כדי ש... כן, בסוף צריך גם להיות ריאלי. אנחנו צריכים להיות בתוך הסיטואציה ולהיות ריאלי, ולדעת להכין את עצמנו. בסוף, עם כל המגבלות וכל הדברים, אני יודע איפה אני עומד, ואני גם מכין את עצמי הכי טוב. עכשיו עשינו חצי איש ברזל. סתם, בשביל רק לסבר את האוזן. אני בפאנל ריצה, עשיתי את זה ביחד עם המאמן שלי, תום מרמרלי. עכשיו, אמרתי לו, תקשיב, תיקח איתך תיק, אני רוצה שנשים שם גרב סיליקון, אני רוצה שניקח איתנו מפתח אלן, כדי לפתוח את הברגים, כאילו אם עכשיו תשבר לי הפרוטזה, מישהו צריך לתקן אותה. אני צריך לתקן אותה. עכשיו, את יודעת, אף אחד לא חושב על הדברים, אני חושב על הדברים האלה. אתה בא כמה שיותר מוכן, זה מוריד אצלך את הלחץ, ואז אתה באמת יכול להתרכז. כן, אני יודע, זהו, הכל פה, אני שולט. ופה בניתי לעצמי ממש הכל, חשבתי על כאילו, כמו, אתה יודע, יש בצבא, קוראים לזה מקטגים, אני בורר לעצמי מקרים ותגובות. אז אני בניתי לעצמי מקרים ותגובות, לכל סיטואציה שתקרה. היית מוכן לכל סיטואציה. לכל סיטואציה. מדהים. ואת האיש ברזל המלא, החלטת אחרי שסיימת את החצי, או שכבר החלטת את זה לפני? החלטתי את זה לפני. לפני, ידעתי, וגם צחקנו על זה, יש פה גם עניין מנטלי, אני ממש רוצה לגעת בזה דווקא בחצי איש ברזל. בחצי מרתון, שזה החלק האחרון, רצתי איזה 15 קילומטר, וכבר אני ראיתי אנשים בריאים לגמרי, עוברים להליכה. עכשיו אני אומר, אני רץ, והוא עובר להליכה. ואמרתי לעצמי, וזה היה עניין מנטלי, וכאילו אמרתי, אם הוא הולך, למה אני רץ? ואז עברתי גם לריצה, רק שתחשבי, עכשיו, כן היה לי כוחות, אבל הפן המנטלי הזה שבר אותי, כאילו בגלל שראיתי אותם. ואז המאמן שלי עשה לי משהו, והנה עכשיו אנחנו ניגע פה במשהו מאוד מאוד מנטלי, שזה סופר מנטלי. הוא אמר לי, תקשיב, נשאר לך 20 דקות עד הקאט-אוף. מה זה אומר קאט-אוף? אם אתה לא מצליח להגיע בקאט-אוף, אז אתה סיימת את התחרות. סיימת את התחרות, עוד לפני שבכלל הגעת לסוף, כי לא עמדת בזמנים. ואמרתי, מה 20 דקות? ונשארנו לנו 3 קילומטר לרוץ, לחצי מרתון, ואני, תקשיבי טוב, משהו, עשיתי כאילו ממש סוויץ' בראש, מ-0 ל-100, אם הלכתי, פתאום התחלתי לרוץ קצב 6.5, לא עצרתי בכלל. אפס, כאב לי ולא יודע מה, אבל אמרתי, אני מגיע, אמרתי לי, אין דבר כזה, כאילו, לא להגיע. פתאום הגוף הצליח לעשות את מה שהוא לא הצליח. כן, עכשיו,
חצינו את הקו, והוא אומר לי, תקשיב, עבדתי עליך. די. הוא אמר לי, עבדתי עליך, נשארנו עוד שעה ומשהו, עד הקאפו. אני בהלם. כן, נשאר לי עוד שעה ומשהו, כי באמת, אמרתי, לא באמת. יואו. הוא אמר לי, ידעתי, הוא אמר לי, ידעתי שהוא שאל שם מישהו כמה זמן. הוא אמר, אני ידעתי שאתה לא, כאילו, אתה גם ככה בלחץ. כן. ידעתי שאתה עכשיו לא תחשב זמנים וזה. אז עבדתי עליך, אבל תראה, הצלחנו. יואו, מטורף. וזה פשוט מוכיח עד כמה הכל זה מנטלי. הרי בסוף, אני הלכתי, לא, כאילו אמרתי, אין לי כוחות, וכאילו, הושפעתי מהסביבה. כי ראיתי אותם הולכים, אמרתי, מה, הוא עם שתי רגליים, והוא בריא, אני גם יכול קצת לוותר על זה. נכון. והיום, אני יודעת, גם עכשיו כבר נגיד, אני הכנתי את זה, תחקרתי את עצמי, לא יקרה לי באיש ברזל מלא, לא יקרה לי הסיטואציה הזאת יותר. ואני כבר חשב אותה, כאילו, כי תחקרתי את עצמי, הבנתי, למדתי מזה, זה לא הולך לקרות יותר. כן. אז מה ככה אתה חושב שהשיעור שלך, או מה שלמדת על עצמך בשנים האחרונות, מאז שהכל קרה? אני מאמין שהשיעור הכי גדול שלמדתי, כמו שאמרנו, המגבלה הכי גדולה, זה המגבלה המנטלית, הגבולות שאנחנו מציבים לעצמנו, אנחנו מציבים לעצמנו כל כך הרבה מגבלות, ואת יודעת, אנשים, זה גם בעניין, עכשיו אני גם לומד יזמות, ואני אומרת, זה כאילו, למה לא לפתוח עסק עצמאי? ואז אתה מתחיל לחשוב, ואם לא זה, וחששות. בדיוק מה שדיברנו לפני, המוח ישר לוקח אותנו למצוא סיבות למה לא. צריך לאמן אותו כמו שריר, למצוא את הסיבות למה כן. למה כן, ולמה אתה כן יכול להצליח, ולמה לעבוד בעבודה שאתה לא אוהב, אבל כאילו, גם כמות האנשים שעובדים בעבודה שהם לא אוהבת, היא פשוט לא הגיונית. כן. וממשיכים לעשות את זה כל יום, אז למה לא לעשות משהו שאתה כן אוהב, ותעשה את זה פשוט. כאילו, פשוט לעזוב את זה, את יודעת, והיום אני אומרת, זה ממש ככה. ואחד משמעית יהיה משהו גם אחרי זה, יכול להיות שזה יהיה האתגר הבא, אולי האתגר הוא לא יהיה פיזי, האתגר הוא להקים איזשהו עסק, האתגר יהיה משהו עצמאי. כן, אז כן. מדהים. כן, חד משמעית. טוב, מעניין אותי לשאול אותך גם, אתה יודע, כל הפודקאסט הזה עוסק בשאלה מה ההבדל בין טוב למצוין. אני מאמינה שברמות הגבוהות אצל ספורטאים, באמת כולם טובים, כן. אבל מעניין אותי מה לדעתך עושה את ההבדל הזה, בין כל הטובים לבין האחד הזה מישהו אחד, אני פשוט מאמין כמו שאמרתי, אתה צריך להיות מצוין, זה באדם שפשוט, לפעמים הוא באמת, יש לו ימים לא טובים, אבל מה, הוא תמיד, יכול להיות שהוא גם מפסיד בתחרויות. כן. יכול להיות, הוא מפסיד בתחרויות, הוא לא מצליח, אבל הוא לא מוותר לעצמו. הוא לא מוותר לעצמו, ויש לו, הוא מאוד מאוד ממוקד מטרה. הוא אומר, בסדר, אז הפסדתי, למדתי מזה, ובאתי עכשיו לאימון. בשבילי זה כאילו, זה דגל בדרך. והוא לא בינוני. נכון. הוא תמיד שואף למצוינות. אני חושבת שגם נגעת בנקודה מאוד מאוד יפה, ואמרת, זה מי שמסיים, לא יודעת, אימון, תחרות, וגם אם לא הלך לו טוב, הוא לא מסתכל על זה כאיזשהו כישלון, הוא מסתכל על זה כאילו, כמו אימון, אני באתי להשתפר. באתי להשתפר, בדיוק. יש משולש כזה ממש יפה, אני אוהבת משולשים בפרק הזה. טוב, גיאומטריה. יש כזה משולש שממש מראה רמות של ספורטאים, שבשלב הכי תחתון זה מה שמניע אותנו, זה לא להיכשל. ואז, למה זה פחות טוב? כי אם זה מה שמניע אותי, אז אני כל הזמן מונעת מפחד ומלחץ, והביצועים נפגעים. ברמה אחת מעל זה, מה שמניע אותנו זה להשתפר, להצליח, לנצח, שגם זה קצת טריקי, כי בסוף אם אני לא מנצחת ולא מצליחה, מה קורה לערך העצמי שלי ולביטחון שלי ופוגע הלאה, וברמה הכי גבוהה של הספורטאים, שמה שמניע אותם זה להשתפר. זה גם להיות בתחרות, לדעת שתהיה אשר תהיה התוצאה, אני באה כדי להשתפר, אני באה כדי ללמוד, ואני חושבת שברגע שאנחנו משנים את המיינדסט, ומסתכלים גם על התחרות עצמה, כאיזושהי נקודה שנותנת לי רגע להשתפר ולהיות יותר טוב מפעם לפעם, אנחנו באמת הרבה יותר משוחררים, יכולים להביא את עצמנו לידי ביטוי, ובאמת גם להגיע לתוצאות שאנחנו רוצים הרבה יותר מהר. חד משמעית. זה פשוט, זה בדיוק זה. כאילו אנחנו תמיד אומרים, תאמן את עצמך, לא משנה מה יקרה, זה רק אימון. כן. אז הפסדתי, אוקיי, אין בעיה, אני אקבל את זה, גם תמיד לדעת לקבל, נכון. האנשים לא יודעים, וואו, קרה, נכשלתי, עזוב, איזה יופי, איזה כיף, מה זה, בוא, לפחות אתה ניסית,
ויש אנשים שבכלל לא מנסים, נכון, כאילו, עצם מה זה? הניסיון זה ההצלחה, נכון, ובסוף נכון. באמת אין דבר כזה כישלון, יש רק למידה. אתה יודע, אפילו היה רעיון ממש מפורסם של קובי בריינט, אולי אתה מכיר, שהמראיינת שאלה אותו, כאילו, מה מניע אותך, לנצח או לא להפסיד? והוא אמר לה, לא זה ולא זה, ובסוף היא כאילו לא הבינה על מה הוא מדבר, והוא אמר לה, מה שמניע אותי, גם בתחרויות, זה כל הזמן להשתפר ולהיות יותר טוב. חד משמעית, אז כאילו, אני מאוד מאמין בזה, ואם אנחנו באמת נמשיך בקו הזה של תמיד ההתמדה, התמדה, עכשיו, מה זה התמדה? זה משמעת, כן, זה הלמה, והלמה, להזכיר כל הזמן את הלמה שלי. ולהסתכל, תמיד לא לפסגה, להסתכל, לפרוס לך לפנים לפרוס, בפנים. כן, אולי לגמרי. לשים אצלך בחדר את הפסגה, אבל אנחנו תמיד מסתכלים על הדברים הקטנים, כן. איפה אני יכול להשתפר, ואני תמיד אומר את זה, אנחנו יודעים על עצמנו במה אנחנו לא טובים. אני יודע על עצמי, וגם להיות מודע לעצמנו, ואני מנסה להשתפר שם, בסדר, כן. אולי נקודתית, אבל כן, אני תמיד אומר לעצמי, כל יום אני משתפר באחוז, ככה צריך, כן? באחוז, כי מה יקרה עוד שנה? אתה תהיה נכון. בשיפור הרבה יותר מטורף, ואנשים שלא מבינים את הנקודה הזאת, אז אומרים, מה, בקושי השתפרתי, ואז נשברים הרבה יותר מהר. אז מה שעוזר לנו זה באמת לראות כל יום את האחוז האחד הזה. טוב, בוריס, קודם כל, היה לי שיחה מרתקת בטירוף איתך ואני נהניתי, אבל לפני שאנחנו ככה מסכמים, תמיד אני שואלת את מי שמגיע לכאן, 5 שאלות קלילות לסיום, תענה במילה אחת מה שעולה לך. כן. אז, אם לא היית היום ספורטאי או עושה את מה שאתה עושה, תיקח את זה לאיזה עולם שאתה רוצה, מה לדעתך היית עושה היום? היום לפי דעתי הייתי עושה עבודה, משהו שבתחום הקריירה, מפתח את הקריירה. במילה אחת, הרגל קטן יומיומי שגורם לך להרגיש טוב יותר. ארוחת בוקר, יש לי טקס כל יום, אני קם לארוחת, מכין לעצמי, ככה אבוקדו, חביתה, וזה כאילו, ומטייל עם הכלב שלי, זה כאילו משהו שתמיד אני עושה. עושה לך טוב, משהו פותח שעושה טוב לי טוב, וטוב. כן. מה החלום הכי גדול שאתה כרגע הכי רוצה להרשים? אז החלום כרגע הכי גדול זה להקים משפחה, ואני חושב שהמטרה השנייה זה באמת לעשות את האיש ברזל. אם היה לך אפשרות לשבת לארוחת ערב עם כל אדם בעולם, חי או מת, מי זה היה? וואו, זו שאלה טובה. אני צריך לחשוב על זה, אבל לפי דעתי הייתי שמח מאוד לדבר אולי עם החבר'ה שנהרגו בפיצוץ שלי, כזה, אתה יודע, שיחה האחרונה נראה לי, איתם עם ארבעתם, כן. כן. היית שואל אותם משהו? מספר להם משהו? הייתי מספר שכל הזמן שחושבים עליהם, שמנציחים אותם, את יודעת שכאילו, אני תמיד מאמין מאוד במשפט שאם אנחנו זוכרים אותם, אז הם חיים לנצח, ולהיות לוחם זה לחיות לנצח. כאילו, זה משהו שתמיד יהיה, וגם המדינה שלנו מאוד, תמיד מנציחים את האנשים, ומודים להם על הזכות הזאת. וכן. מאמין. אז אני אגיד לך רגע גם תודה רבה באמת על הזכות שאתה נתת לי פה, גם לתת את המקום באמת כל הלוחמים שבאמת עושים עבורנו עבודת קודש. עבודת קודש, חד משמעית. אז אני באמת אומרת לך תודה, תודה רבה. שהבאת גם את המקום הזה, והיה לי כיף גדול לדבר איתך, אתה בן אדם סופר מרתק ומעניין, ואני בטוחה שכל מי ששומע אותנו ככה לקח ממך דבר או שניים. אמן, אמן, זה המטרה, תודה רבה. ואם נהניתם ולקחתם מפה משהו, נשמח שתעבירו ככה את הפרק הזה, אפילו לעוד אדם אחד שזה ייגע בו. תשתפו, תעשו סאבסקרייב, כן. ותודה רבה. תודה רבה על ההזמנה, ממש היה לי כבוד גדול.